שיר מזמור לבני קורח, למ נצח על מחלת לענות? משכיל להימן האזרחי, אדוני אלוהי ישועתי, יום צעקתי בלילה נגדיכם, תבוא לפניך תפילתי, הטי אוזניך לרינתי. כי שבעה ברעות נפשי, וחיי לשאול הגיעו. נחשבתי אם יורד אבור, הייתי כגבר עיני אייל, במתי מחופשי. כמו חללים שוכבי קבר, אשר לא זכרתם עוד, והמם מידיך נגזרו, שתני בבורת תחתיות, במחשקים במצולות. עלי שמך חמתך, וכל משפריך איני תעשה להם, הרחקת מיודעי ממני, שתני תועבות למו כלוא ואלו עצם, איני דאבם. מיני, עוני קראתיך, אדוני, בכל יום. שיתחתי אליך חפי, הלמתים תעשה פלם, אם רפאים יקומו, יודוך סלם. היסופר בקבר חסדיך, אמונתך באבדון, היוודע בחושך פילך וצדקתך בארץ נשיה. ואני אליך אדוני שבעתי, ובבוקר תפילתי תקדמך. למה אדוני תזנח נפשי, תסתיר פניך ממני. אני, אני, וגווע מנוער, נשאתי אמך עפונה נם, עלי עברו חרוניך, בעותיך תימא טוטוני, סבוני חמיים כל היום. הקיפו עליי יחד, הרחקת ממני אוהב ורע, מיודע ימחשך.